שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין מאפה ממולא תפוחי אדמה. המצרכים לבצק: 3.5 כוסות קמח מנופה, רבע כוס מים חמים, כוס מיץ תפוזים, כפית אבקת אפייה, כף גדושה שמרים, כף גדושה סוכר, רבע כפית מלח ורבע כוס שמן. המצרכים למילוי: 2 בצלים קצוצים, 3 תפוחי אדמה גדולים, רבע כפית מלח, רבע כפית פלפל שחור, סומסום לקישוט וביצה לציפוי. הכנת המילוי: אני שמה 2 כפות שמן במחבת, וכשהשמן חם אני מוסיפה את הבצל ומטגנת עד לצבע זהוב כהה. אני שמה את תפוחי האדמה בסיר עם מים על הגז, על אש בינונית, מביאה לרתיחה ומבשלת עד שתפוחי האדמה יתרככו. אני שוטפת את תפוחי האדמה, מקלפת את הקליפה, שמה בקערה ומועכת לפירה עד שאין גושים. מוסיפה את הבצל המטוגן ומערבבת היטב ומניחה בצד. הכנת הבצק: אני שמה בקערה את השמרים, הסוכר והמים חמים ומערבבת היטב. מחכה כ2 דקות. אני מוסיפה חצי מהקמח, אבקת אפייה, מלח והשמן ומערבבת מעט. אני מוסיפה את שאר הקמח ומיץ תפוזים ולשה עד לבצק אחיד. אני מניחה את הבצק על משטח העבודה ולשה עוד כ5 דקות. חשוב מאוד לעבד את הבצק. אני משמנת קערה, מניחה את הבצק בקערה, מכסה במגבת ומניחה בצד לשעה וחצי. אני מפזרת מעט קמח על משטח העבודה ומניחה את הבצק. אני מפזרת מעט קמח על הבצק ולשה מעט. אני מפזרת מעט קמח על משטח העבודה, מניחה חלק מהבצק ומרדדת למלבן מאורך בעובי 0.5 סנטימטר.
אני מיישרת מסביב. אני שמה מהמילוי שורה בקצה הבצק. אני מגלגלת את הבצק על המילוי ומהדקת בקצה. אני חותכת את הצד השני במרחקים שווים. אני לוקחת כל חלק מהבצק, מגלגלת פעמיים ומהדקת למטה מתחת לבצק. ומניחה על תבנית אפייה עם נייר אפייה משומן מעט. וכך אני ממשיכה להכין עד שנגמר המילוי והבצק. אפשר למלות את הבצק במה שאוהבים. מגלגלת כל חלק פעמיים ומהדקת מתחת לבצק. אני מורחת ביצה. אני מפזרת מעל סומסום. מכסה במגבת ומניחה בצד לחצי שעה. מכניסה לתנור שחומה מראש. בישראל 180 מעלות, בארצות הברית 350 מעלות, והופע כ-40 דקות עד לצבע זהוב יפה. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון, ובהצלחה. אני משתמשת בכוס מדידה בינלאומי. צד אחד מראה את הכוסות ובצד השני מראה את הנוזלים, או בכוסות מדידה.